אתם צריכים להיות פה על פי הבעות פנים שינחש מי מים ומי וודקה. ואם מישהו רוצה שעוד בסוף יישאר לי וודקה, אתם מוזמנים אחרי ההופעה, אחרי שתזמינו אלכוהול בעצמכם. כי גלעד יהרוג אותי. תזמינו! רותם תזמיני. נראה לי שאני... רגע... מקסימום, מה אתה קפה? היי! כפיים! מוכנה. תהיה! היט איט! הייתה כזה וואו! זה הרבה אלכוהול. את מודעת את זה שאת לא שפויה, נכון? רגע, הנאמבר היה כיפי? כן!
נהנתם לראות מלכה דרג ממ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 
בריס. בריס. אבל בינינו שותים שוטים. זוהר, את רוצה שלוק? אני לא שותה רדבול. שנייה. אני לא צריכה, אני רוצה... רגע, שנייה, לא שותה כזה. מישהו רוצה באמת שש? אני לא יודעת אם זה מים או וודקה. תעשי לי. מישהו רוצה? כן. האמת היא שחלק מהסלוט, סלוט הכפולים, יצא חצי מים, חצי וודקה. טוב,